שותפים לדשא עם עיר מירייך ואורן כהן. חפשו אותנו בפייסבוק. הסערה הגדולה כבר מאחורינו, אבל אזרחים רבים עדיין מנותקים מחשמל ונצורים בבתיהם. במקביל החלו כבר חילופי האשמות כבדים בין הגורמים השונים, כשאף אחד לא מוכן לקבל על עצמו את האחריות למחדל שאירע כאן בימים האחרונים. על מנת לקבל את התשובות לשאלות הקשות, הזמנו לאולפן את ראש ממשלת ישראל, מר בנימין נתניהו. בוקר טוב, אדוני. בוקר טוב לך, צוציק, בוקר טוב לך ולכל בית ישראל. בוקר טוב. בוא תן לנו רגע עדכון קטן. אדוני ראש הממשלה, האם כולם יחוברו היום לחשמל והכבישים ייפתחו לנסיעה? אין שום ספק בעניין הזה. אני הנחיתי את כל הצוותים שלי לחבר את הבתים לחשמל כבר אתמול. אבל בסוף אנחנו החלטנו לדחות את זה להיום. באמת? כן. למה דחיתם? אנשים קפו אתמול מכור, ואתה מספר שהחשמל יכול היה לחזור כבר אתמול? ג'ינג'י, בוא תירגע, אתה חדש פה, בוא תרגיע, תן איזה הרגע באנרגיה, אוקיי? הכל לטובת האזרחים. היה אתמול, תקשיב, היה אתמול מרתון שידורים של סברי מרנן בערוץ 24. סברי מרנן. כן, אני החלטתי שזה כבר יותר מדי עבור האנשים שסבלו בימים האחרונים. הם לא צריכים להתמודד עכשיו עם הקטסטרופה הזאת. זה באמת אסון טבע הסדרה הזאת. כן, אני מבין. יש בזה משהו, יש בזה משהו. בכל אופן, אדוני ראש הממשלה, איך לא חזיתם את הסערה הזאת ונערכתם לקראתה? כרגיל, אתם בתקשורת טובים סתם להמציא דברים בלי לברר את העובדות קודם. בא לי עכשיו, אתה יודע מה? בא לי לזנק עליך ולדפוק לך ביס בראש מרוב הצבים, כמו ששרה עושה לי כל בוקר. רגע, אז אתה רוצה לומר לי שכן הייתה הערכות ושהכל הייתה בסדר? חבל לך עליו, תדע לך שאם אנחנו לא היינו נערכים מבעוד מועד, הנזק היה גדול הרבה יותר. במשך חודשים אנחנו עבדנו קשה כדי להרחיק כל גורם שיכול לגרום לקור. כמו? מה זאת אומרת? אנחנו, תקשיב, שלחנו את עידו רוזנבלום שיכניס את יונית לוי להיריון. הדפנו את המניקה בבית מאשר שתסתובב לנו בינואר ותפזר קור לכל עבר. כמו כן, אנחנו במשך חצי שנה, שרה ואני מדליקים נרות רחניים כדי לדאוג שיהיה יותר חם בעולם. מה אתה חושב, שנרות רחניים ב-6,000 שקל היו סתם? הכל דאגה לאזרח, מה אתה חושב? חם בעולם. רגע, שנייה, את כל זה עשיתם כדי לדאוג לנו, האזרחים? זה עוד כלום. אתה יודע ששרה ואני כבר חודשיים לא פותחים את המקפיא? אתה יודע את זה? כן, אנחנו לא רוצים לפזר קור. יש לנו תאילנדים קטנים שעושים פו על האוכל כדי לשמור אותו קר. לא, זה באמת יפה, זה באמת יפה. בטח, תראה מה אני מוכן להקריב בשביל אזרחי מדינת ישראל. הבעיה שקקות כמוך לא מעריכים את זה. כן, אומרים שהנזק מוערך בכ-500 מיליון שקלים. מי אמור עכשיו לטפל באזרחים שהרכוש שלהם נפגע, אדוני ראש הממשלה? גם הפעם, תקשיב לי טוב, ג'ינג'י, כן? איך קוראים לך? ג'ינג'י. ג'ינג'י? זה השם שלך? ג'ינג'י מון. אתה מרוקאי, מי אתה עושה עליי פרופוזות? אדוני ראש הממשלה, אולי נחזור להתעסק בעיקר. תשמע, כן, גם הפעם אני תפקדתי בצורה יוצאת מן הכלל בכל ה-500 מיליון שקלים האלה שהנזקים, כן? אני שכרתי יועץ מיוחד לעניינים האלו, אחד שמבין היטב בתנאי מזג האוויר. כל הכבוד, במי מדובר? בולי, איש השלג. בולי, איש השלג. כן, בולי, מדובר, תקשיב, מדובר בבחור שלא מפחד לעבוד קשה. כבר שנים שהוא קם כל בוקר ב-6 ונותן עבודה. הוא גם מבין בשלג. הצמדתי אליו את חברי הכנסת בוגי ובוז'י. הצוות הזה של בולי, בוגי ובוז'י אמור לתת מענה לכל אלה שנתקעו. בוגי, בוז'י ובולי. אוקיי, אבל אתה יודע שהוא לא באמת קיים, נכון, אדוני ראש הממשלה? מי? בוז'י? תקשיב, הוא קיים. פשוט אתה לא מרגיש אותו, הוא קטנצ'י כזה. אבל זה באמת מסוכן, כי אני פעם אחת התיישבתי עליו ויש לי חתיכת טרמה, אתה יודע, זה מסכן בוז'י. טוב. תודה רבה לך, אדוני ראש הממשלה, והמשך חורף חם. פרסומות בבקשה. תגיד לי, אביעד, אתה רוצה אולי נר חני במחיר שוק? אני נתקעתי עם סטוק ואני מפליץ כבר לוונדר. בוא תקנה. עזוב. לא, אין כבר. עזוב. עוד שנייה, הם כבר כאן, ירמי ו...